מר שוטר, כתבה ריקי זקן. הנה מר שוטר, הגיע כה מהר להביא כאן את הסדר. והאם אתה חבר? האם אתה צריך שוטר? או שאתה יודע מתי זמן לשתוק ומתי לדבר? למר שוטר חבר שוטר אחר אשר עליו שומר. בגודלו כאפון ובאוזן הוא תמון, לרגע כזה או לרגע אחר, ללחוש מתי הזמן לשתוק, מתי לדבר. אז מה אתה אומר? האם אתה צריך שוטר או שתדע לבד להסתדר? אינך זקוק לשוטר כדי שיהיה פה סדר. אינך זקוק לשוטר כדי להיות בסדר. בלי שומר ובלי שוטר, אתה יכול להיות הטוב ביותר.